שאתם שם? קיבלתי. שימו לב לפריסה של המחסום, איזה מהירות, נשלף מהמרחיק הכתום. מחסום מוכן. דיוויזה לעצור בצד. דיוויזה לעצור בצד. יאללה, להרוג אותו. דיוויזה לעצור, כבד את הרכב. נהג, כבד את הרכב, תרים ידיים. תוציא את המפתחות, שים אותם על הגג. שתי ידיים למעלה, שתמיד אני אראה אותם. זה מהדלת שליד הנהג. פתח את הדלת מבחוץ. תרים את הידיים למעלה, כל הזמן למעלה. תתרחק מהרכב, לך שמאלה. עוד שמאלה. עוד. עצור, תרים חולצה. גם את השנייה. תעשה סיבוב. תרים מכנס. התקבלת לדוגמנות. תמחא כפיים. גם את השני. עודד אמר. סיבוב. גש לרכב, פתח את הדלתות. את כל הדלתות. גם מקדימה, יד אחת תמיד נשארת למעלה. גם את הדלת מאחורה. זיו, יאיר, קיימים תמיד לחשוד למטה. לך לצד השני, פתח את הדלתות. פתח את הדלת השנייה, תתרחק מהרכב. גש לבגז, פתח אותו. לך תעשה קפה. פתח. תתרחק מהרכב, יש בן אדם, שימו לב. עצור, אתה עם התיק, עצור! לך שמאלה, נהג. זיו, להישאר על שני חשודים. עוד שמאלה. תנשים את החברים שלך. עצור! רד על הברכיים. שכב. ידיים תמיד פתוחות. דקה, הבטחה, מעוז, כבילה של הבחור. מסכן, היה בדרך לים.